רואים רחוק, רואים שקוף. פעם היה מדובר רק בשוליים של השוליים, המעטים שהתעקשו לעקוף את האיסור להתפלל על הר הבית, ואלה שחלמו לבנות שם מחדש את בית המקדש. בתקופה האחרונה הקומץ הזה הולך ומתרחב, ועכשיו יש כבר לובי מאורגן שפועל להחזיר את השליטה הישראלית במקום הכי נפיץ במזרח התיכון. הם מגייסים יותר ויותר חברי כנסת שעולים לבקר בהר הבית, אדריכלים מכינים תוכניות מתאר לבית המקדש החדש, ואלפי תלמידים מסיירים במכון המקדש, מוזיאון מיוחד שנפתח בירושלים, ובו תמצאו את המזבח שיעמוד בהיכל בבוא היום. אוהדכם הוא מביא את הסיפור. יום שני השבוע היה יום חג עבור נדב. הערב הוא ייכנס מתחת לחופה, ואת השעות שלפני הוא מנצל, יחד עם עמוס המלווה, לביקור בהר הבית. תכננו להתחתן פה בעיקרון. שבינו שעד שנתחתן כבר בנה בית המקדש ונתחתן פה. אולי יש עוד סיכוי. אולי היום, בבקשה. אני זוכר שהייתי פה בוקר. ושגם ביום הכי גדול בחיים שלי, אני בא קודם כולי פה. בין מאות התיירים שעלו, שניהם בלטו בנוף. הם זכו לחברה צמודה, שוטר ישראלי ואיש וקף מוסלמי מלווים אותם על כל שעל. האחד שומר עליהם, השני מפניהם. ככה זה כשאתה יהודי שמסייר במקום הכי נפיץ שיש. מה זה, קריאות אללהו אכבר שמכוונות אליכם? אבל אני לא מתייחס, אני לא מפחיד אותי. אם הייתי מתחיל להתייחס, מתחיל לענות להם, אז אני אהיה בלגן. אני לא מתייחס. בדרך כלל אני אף פעם לא באתי בסכסוך. יש כאלו שמתחילים להתעמת איתם ולהתווכח. הכיור היה בין העולם ולמזבח משוך כלפי דרום. אתה מאמין שיום יבוא ותהיה שליטה יהודית אמיתית בהר הבית? בטח, שעוד היום, בית המקדש שבו לי לדבר לשם קרוב. כל מי שנהיה ראויים, נגיע לשם, נפלג את הלכלוך הזה משם. כן. נפלג את מה? לכלוך. כל לכלוך. אתה מתכוון לפלסטיני? המבנה. המבנה הזה, זה מבנה זמני. הכינו לנו את הטבעת למעלה, לתפוס את זה. לתפוס את זה ולהריא. היונת שלום, תבוא. עמוס! בשלב מסוים הם פוגשים את הרב יהודה גליק. פנים מוכרות לכל באי ההר, ואז קורה דבר מוזר. יאללה, רכך, אדוני, ישברך, יאללה, אדוני, פנך, יפנך, יעשה, אדוני, פנאו אליך, ישים לך שלום. אמן. מוקפים במתפללים סקרנים ובאנשי וקף הם מסווים תפילה. שפת הגוף של חול, אבל הדיבור... קודש. שומך מלכנו תופיעה, תמלוך עלינו. כי מחכים אנחנו, מתי תמלוך תופיעה? קודם מן העולם ותשכם. כדי להתקדש, בתוך ירושלים לך. לדור ודור, למתח מתפסים. נהננו תראינה מלכותיך, כדבר אהוב שלו זה. כדי דוד משיח צדקיך, ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון. לדור ודור, הללויה. بس بصلي يا عم والصلاه ممنوعه بالمسجد بفضل اشوفه انا بدي احترم القانون كله فاهموا الحكي المخزي هذا لو مفطيا כבר שנים ניטשת מלחמה בין יהודה גליק וחבריו לבין מדינת ישראל. הם דורשים לקבל אישור להתפלל על הר הבית, אלא שבפועל המשטרה מונעת זאת מהם בשל הרגישות הרבה שבשינוי הסטטוס קוו. כשממשלות ישראל לדורותיהן נמנעו בעקביות מלעסוק בתפוח האדמה הלוהט הזה, בגץ קבע כי מול חופש הפולחן עומד אינטרס אחר, השמירה על שלום הציבור וביטחונו. ובמילים פשוטות, בית המשפט מעניק למשטרה שיקול דעת למנוע מיהודים להתפלל על הר הבית, אם הדבר עלול להוביל להתפרצות של אלימות קשה. התפילה, אומרים במשטרה, אסורה כאן.
שלום עליכם. אינשאללה יהיה שלום בעזרת השם. אתה מצלם, אתה מצלם המעון. אינה חוהרת. הו, קרן. כמה עוצמה, כמה עוצמה יש לי, זה שיהודי אחד נמצא פה. אותי זה מלמד עד כמה המקום הזה נפיץ, ועד כמה העובדה שיהודי אחד עומד כאן מצליח להציס כל כך הרבה אנשים. אותי מלמד איזה פוטנציאל אדיר יש פה, לשלום, המקום הכי עוצמתי, יש פה עוצמות. שמעת נכון, לשלום? כן. הם רוצים לאכול אותך עכשיו. כשהם צועקים על הווקבר אני עונה אמן בדרך כלל. ברגע שיעלו יהודים ויתפללו בצורה גלויה בתנאים הקיימים היום, המשמעות היא מאומת אלוהים שאנחנו יודעים איך היא מתחילה, אנחנו לא יודעים איך היא תיגמר. אין סיכוי שאפשר להרגיל את העולם המוסלמי לזה שפתאום יהודים עולים ומתפללים ברחבת אל-אקצא. זה לא יכול לקרות. אנחנו רוצים לשבור את האיסור הבלתי חוקי הזה של, של, שאוסר על יהודים להתפלל. האיסור שבכל מקום אחר בעולם אני חושב גזעני, אני חושב אנטישמי. אז מה בכל זאת השתנה לאחרונה? מספר היהודים שעולים להר הבית נותר אומנם זניח, 2074 בארבעת החודשים הראשונים של השנה, 17 מבקרים ביום בממוצע. אולם דומה כי סוגיית תפילת היהודים מצליחה לאחרונה לחדור לסדר היום הציבורי. מי שאחראי על היציאה מהשוליים, המשיחיים אם תרצו, לעבר מרכז השיח, הם בין היתר האנשים האלו, לוביסטים של הרעיון. שולי מועלם, ציפי חוטובלי, יריב לוין, דני דנון, אורי אריאל, נחמן שי. מטרתם, לעודד אישי ציבור וחברי כנסת, לעלות אל ההר. זכותו של כל יהודי לעלות להר הבית ולהתפלל בהר. זד אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן! לפני שנה דודו רותם לא הסכים שבכלל לדבר על הנושא של עלייה להר הבית. השבוע הוא רודף אחריי. באמת? הוא רוצה לעלות להר הבית. צריך לדאוג שזבולון, כלומר שהוא יודע קודם כל לעלות זה בתוך הבית היהודי. שהנושא לא ישקע. אבל השינוי הנרקם מול עינינו אינו רק ציבורי. בשנים האחרונות יותר ויותר רבנים מהציונות הדתית, שבעבר נרתעו מהרעיון, מעניקים היתר הלכתי לעלות אל ההר, גם אם בהסתייגות. הר הבית זה המגנט, הר הבית זה המקום שבו מי שמחפש חוויה רוחנית יותר מכל אומן ויותר מכל קבר רשב"י, מוצא את זה במקום שהוא מאמין שזה המקום אשר בחר השם. משויפת קשה של ארץ ישראל. ובעודנו מדברים, יש מי שעבורו זה לא דיון מופשט, אלא דרך חיים, שבה לומדים ומתרגלים את הפרקטיקות של הלכות המקדש לקראת בניית הבית השלישי. מוזר אולי ככל שישמע, רק בשבוע שעבר נפגשו ביצהר נשים למען בית המקדש, ועברו סדנה שנועדה ללמד אותן כיצד להקריב קורבן סולת למי שידו אינו משגת בקניית עולה. כותבים פה, לפי שיטת רבנן ראשי. ואיכן מקריבים את הקורבנות? על המזבח. זה שאבניו נאספו בים המלח ונבנה בימים אלו מאבנים שברזל לא נגע בהם לשון הציווי. אבנים מתוך ים המלח, אבן גדולה למזבח. ואיכן יעמוד המזבח עד שיועבר למתחם בית המקדש? בינתיים הוא ימצא מקום זמני. כאן יש לנו את ארון הברית בעצם, שזה המקום הכי קדוש שרק הכהן היה מגיע אליו. שאיפה שלנו שבתחנה הבאה יהיה בבית המקדש. כל הכלים שנמצאים פה בעצם בתוך הקדוש וגם התערוכה שלנו, הם בנויים כדי להעביר אותם לשם. בימים אלו שוקדים על הכנתו של המזבח. והיכן הוא יעמוד עד שיועבר למתחם בית המקדש, משכן זמני כבר מחכה לו. אנחנו בהחלט מאמינים שזה יהיה. אנחנו, כמו שאמרנו שמדינת ישראל תקום, ואנחנו מאמינים שאנחנו גם בית המקדש יקום. זה עניין של זמן, זה עניין שמספיק אנשים ירצו את זה. אני חושב שיש תנועה מאוד גדולה היום לטובת בניית בית המקדש. ולמכון הזה מגיעים תלמידים באלפיהם, מקבלים שיעור בהיסטוריה, מטובל בשאיפת הגאולה. שלושה כלים עמדו בהיכל בבית המקדש. הכשרת הלבבות, זה בעצם המטרה, להכשיר את הלבבות, ומכאן אני מעריך שאחרי שהלבבות יוכשרו, יהיה פשוט מאוד לבנות בית המקדש. יש כתריסר ארגונים שונים שעוסקים בתנועות המקדש, בגישה בזכות התפילה להר הבית, וגם בכינון בית המקדש השלישי. לפעמים חלק מהשיח שלהם זה גם כולל את הריסת המסגדים.
שעד כמה שאני יודע ממומנים על ידי משרדי ממשלה בתחומי תקציבי החינוך, התרבות והדת. סדר גודל של מאות אלפים של שקלים בשנה. וכך נראה חזון. רכבת קלה, רכבל ומנהרות יעבירו את העולים אל הר הבית מודל שנות ה-2000. כל מה שנותר זה רק לקבל את האישורים. מה שתלוי כאן זו תוכנית מתאר לבית המקדש השלישי בסביבותיו. אתם רואים כאן תוכנית מחוז ירושלים, בכלל תוכנית מקומי ירושלים, תוכנית מספר עין מ-100. כמו שמגישים... זאת התוכנית. הגשתם אותה? לא, לא הגשנו אותה, נגיע לזה, בעזרת השם. כיפת הסלע בנוי על יסודות המקדש השני. בשלב ראשון הוא בית מקדש כשר לכל הדעות. אפשר להכניס שם ארון ומנורה ושולחן, הוא יהיה מקדש כשר, אבן השתייה בפנים, לא נוגעים בשום דבר. מקדש יהודי לכל דבר ועניין. תוכנית זאת מוכנה, שיבוא מישהו שהוא אומר שהוא בעל הקרקע, או בעל אינטרס ציבורי, הוא יביא זה לדיון, הוא יקבל את זה ממני. בחינם אין כסף הוא יקבל. אני משתדל להגיע לפה, בכל אופן, בכל מקרה לדאוג שלא יהיו ימים שאין נוכחות יהודית בהר הבית. היהודים חייבים להתרגל שיהודים הם חלק מהנוף הטבעי של המקום. ביציאה מהר הבית, אחרי המיני מהומה שהתפתחה כשצילמנו, הסתיים ניסיון ההידברות הקטן של יהודה בשורה תחתונה ברורה. שתי דתות, מקום קדוש אחד, אפס סובלנות. ארץ דתי, עד הכי דתי רס מן ענה. לא בטח תדי. זה מקום לסימני. זה מעדה בכלל יש שלום. כל אחד בחוץ, רק למוסלמים בו, יש שלום. שלום זה שלום. בכלל לא רוצים. שלום לכם. עכשיו הפסקה קצרה, שלוש פרסומות בלבד.